מזמור קמ"ז הללויה. כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נבא תהילה. בונה ירושלים אדוני, נדחי ישראל יכנס. הרופא לשבורי לב, ומחבש לעצבותם. מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא. גדול אדוננו ורב כוח, לתבונתו אין מספר. מעודד ענבים אדוני, משפיל רשעים עדי ארץ. ענו לאדוני בתודה, זמרו לאלוהינו וכינור. המכסה שמים בעבים, המכין לארץ מטר, המצמיח הרים חציר. נותן לבהמה לחמה, לבני עורב אשר יקראו. לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי האיש ירצה. רוצה אדוני את יראיו, את המייחלים לחסדו. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון, כי חזק בריחי שעריך, ברך בנייך בקרבך. השם גבולך שלום, חלב חיטים יסביעך. השולח אמרתו ארץ, עד מהרה ירוץ דברו. הנותן שלג כצמר, כפור כאפר יפזר. משליך קרחו חפיתים, לפני קרתו מי יעמוד. ישלח דברו וימסם, ישב רוחו יזלו מים. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. לא עשה חן לכל גוי, ומשפטים בל ידעום, הללויה.